אנשי התעשייה השותפים שלנו ורוצים להוות כתובת עבורכם. ההזדמנויות הטמונות בתחום ברורות לנו, ואנו מוכנים לתת לו דחיפה רצינית. בכוונתנו להקים את מרכז תעשיית הקולנוע בעיר חיפה. אדוני ראש העיר יונה יהב, הייתה לנו הזדמנות להיבחר לכנסת באותה שנה שלושה חברי כנסת צעירים, אהוד ברק, אתה ואני. ישבתי איתך בספסלים האחוריים וקדחת לי המון על חוק הקולנוע. אז אם צריך לזהות מי עשה את החוק הזה, אני מאלו שהייתי לצדך ונדמה לי אחד החותמים הראשונים לך על הצעת החוק. אנחנו מתכוונים ביחד איתך, אדוני ראש העיר, לקדם פיילוט בתחום הקולנוע עם עיריית חיפה. אנחנו מתכוונים לאגם תקציבים גדולים כדי להניע את הפיילוט הזה קדימה, רק עם איש עם חזון.